ערב טוב לכולן, אנחנו בפרשת כי תישא, הולכות לדבר על כל מיני דברים והיפוכים מפה ומשם. בואו נתחיל עם השיר המפורסם. ולא רק שאנחנו בפרשת כי תישא, אנחנו גם במוצאי שושן פורים. אומרים שהשושן פורים, הפורים קטן, בעצם יותר גדול מאשר הפורים גדול. אני קראתי היום שיש איזה הווה אמינא, על פי ההלכה, שבפורים הגדול, בפורים שעושים באדר ב', הסמוך לניסן, החיוב לכל המצוות והשמחה של פורים הוא רק מדרבנן. אבל בפורים הקטן, בחודש שלפני, החיוב מדאורייתא, יש דעה כזאת. אז אנחנו צריכות לשמוח. בואו נעשה עוד שיר שמח אחד. אשרינו, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים ומה נעים ומה נעים גורלנו. אשרינו, אשרינו, מה טוב חלקנו, ומה נעים ומה נעים, נעים גורלנו. ומה יפה, ומה יפה, ומה יפה ירושתנו. אז הבטחתי לדבר על כל מיני דברים שהפוכים ומתהפכים ומנוגדים שיש לנו. אז בוא ניקח ניגון של פורים שמאוד מאוד מוכר, ובעצם במקור שלו הוא מגיע מחסידות בויאן, ובויאן שרים אותו אחרת, אני לא יודעת אם הגרסה שרשומה לי פה היא כל כך מדויקת, אני אנסה לעשות מהזיכרון מה שזוכרת שזה יהיה יותר מדויק. אתם בטח מכירות את זה. זה ניגון לשמחת תורה, להקפה שישית, זאת אומרת, החסידויות יש להם ניגונים קבועים לכל ההקפה. זה ניגון הקפות אצל חסידי בויאן. Thank you.
בטח מזהות. משהו שהתהפך מניגון חסידי לשיר ילדים. התופעה הייתה ידועה, שהיו לוקחים שירים מהבית, מהעולם החסידי, שהם הגיעו משם העולים בעלייה השנייה, השלישית, איזה עלייה שזה היה. אבל בדרך כלל הם לקחו רק שני חלקים מתוך הניגון, שניים היה להם מספיק, שלושה זה כבר מסובך. אז רוב הניגונים הם ימצאו רק שניים מתוך כל השיר, והשאר נשכח. אז זה דבר אחד שהתהפך. בואו ניקח עוד משהו מעניין. איפה הסדר פעולה? אוקיי. הפרשה שלנו מתחילה עם נושא דווקא נחמד. היא מתחילה עם העניין של הקטורת. הקטורת, העניין של הריח טוב. לא, היא מתחילה קודם כל כי תיסה עם, עם המפקד, עם מחצית השקל. שם זה מתחיל. מחצית השקל, איך זה קשור לניגון? מי שיכול להגיד לנו איך זה קשור לניגון? מחצית השקל, מה אתם אומרות? דיברנו על זה לפני שבועיים, אני חושבת, בפרשת תרומה. הזכרנו משהו. דיברנו על הכיסופים, על הכסף. נכון? כסף קשור עם כיסופים? והמחצית השקל שהיה חובה לכל אחד, כולם נתנו בשווה, מה עשו ממנו? מהכסף הזה, עשו ממנו את האדנים במשכן. האדנים במשכן זה הבסיס לכל המשכן. מה שהחזיק את הקרשים, שהיו תוקעים את הקרשים בתוך האדנים, שני אדנים מתחת לכל קרש, זה הבסיס שעליו הכל יכול לעמוד. מה הבסיס של יהודי שעליו הוא עומד כל יום? זה המודה אני שאומר בבוקר. גם המודה אני וגם האדנים באים קשורים עם הספירה של הודיה, של הוד. מה זה הוד? זה גם להודות, כמו מודה אני, וזה גם להודות על, להודות לא רק מה שמקבלים, להודות על המצב שלי, להודות שאני, זה אני. איך אומרים בבוקר? מודה אני לפניך שחזרת בי נשמתי. אז מי אומר? מי מדבר? שחזרת בי נשמתי. אז בעצם מי שמדבר זה הנפש הבהמית, שהיא מודה לקדוש ברוך הוא שהוא הפקיד לנו את הנפש האלוקית לעוד יום, גם בכלל הנפש חיה, הרי אנחנו מוסרים את הנפש בלילה בידך הפקיד רוחי, ובבוקר מקבלים אותה חזרה. איך ראיתי השבוע על אחת המכוניות, סיסמה ישנה, חמודה. קמת בבוקר, ברוך השם, כל השאר בונוס. כל השאר בונוס. מה שאתה מקבל חוץ מזה, מתנה. אבל זה שאתה קיבלת את הנשמה בחזרה. אז הספר התניא מסביר הרבה שהעיקר שהאני שלי זה הנפש הבהמית. חוץ מבצדיקים. אז אני מודה שאתה נתת לי את הנשמה האלוקית. עכשיו, הנשמה, המודה אני בבוקר, אומרים אותו אפילו לפני שנוטלים ידיים, הפינטליד, הנקודה הפנימית, הפנימית של היהודי, אף פעם אי אפשר לטמא אותה, הוא אף פעם לא יכול להפסיד אותה. זה הנקודה הפנימית הזאת, שעצם הנשמה של כל אחד. בניגון זה הבית של הניגון, הנקודה זה הטוניקה, מה שנקרא במושגים של המוזיקה. כשהשיר שלי חוזרת הביתה לצליל הזה, אני מרגישה בבית, אם זה פה. פה זה הבית שלי בא. אבל אני פה, אם אני פה. זה הבית שלי פה. איפה שאני בוחרת, יש את הנקודה הזאת בניגון שממנה יוצאים ואליה חוזרים. זה הפנימיות. את הפנימיות הזאת אי אפשר לאבד.
אפילו אם הולכים לטייל, תמיד חוזרים אליה, היא קשורה עם עצם הנשמה. יש ניגון שהרב יצחק גינזבורג הציע לשים אותה על המילים מודה אני, ניגון מקובליץ', עוד מעט נעשה עוד ניגון מקובליץ'. שהניגון הזה מתאים לשיר עליו מודה אני. מודה אני לפניך, מלך העמק הים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. מודה אני לפניך, מלך העמק הים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה קובליץ', שמאוד לשיר עליו, מזעים לשיר עליו את מודה אני, כנגד ספירה של הוד, הודיה, להודות. כיסופים, כיסופים לערגה וכיסופים קשורים עם הכסף גם כן. פעם שמעתי בשיעור, הרב גד ונקרט הסביר לנו באחד השיעורים על, על פי חסידות, שכשבן אדם גונב כסף, למה הוא גונב כסף? כי חסר לו, יש לו כיסופים שהוא לא יודע איך למלא אותם, אז הוא גונב. אבל אנחנו יש לנו ניגון. אפשר לשיר על כיסופים, למשל, איזה ניגון? כאייל תרוג על הקפיקי מים, כנפשי תרוג עליך הדבר השני בפרשה שפוגשים זה הסיפור של הקטורת. הקטורת, העניין, החוש הכי רוחני שיש, חוץ מניגון. הכי רוחני, העניין של הריח, חוש הריח. אני לא יכולת שיר על, על שקשור באמת עם הקטורת, הכיסופים גם קשור עם זה. הערגה והתענוג, העניין התענוג, בוא נסענים זמירות. העניין של התענוג, קשור עם הקטורת. אני מזמירו ושירי מאלה
אחד הדברים של התענוג שהיה לנו בבית המקדש זה הקטורת. היו מריחים את זה, אתם יודעות עד לאן היו מריחים את הקטורת? אומרים שאנשים ביריחו לא היו צריכות להתבשם בגלל הריח הטוב של הקטורת שהמגיע מירושלים עד ליריחו. אז זה הדבר היפה שיש לנו בפרשה, ואז נופלים לביר העמקתה, עושים את ההפך, מה קורה בפרשה אחר כך? הרי לפני רגע קיבלנו את עשרת הדיברות, מתן תורה, שמענו לא יהיה לך, ומשה רבנו נפרד מהעם ועלה על הר סיני, ואמר שהוא עולה ל-40 יום ו-40 לילה, והעם התבלבל בחשבון. התבלבל בחשבון. ואז מה שקורה, כשהוא יורד מההר עם שני לוחות האבן בידיו, הלוחות מעשה אלוקים הם, והמכתב, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות, זה גושים של אבן מאוד גדולים. והקדוש ברוך הם היו עשויים בנס, הקדוש ברוך הוא חרט בהם את עשרת הדיברות מצד אחד עד צד שני, וכל האותיות היו רואים אותם משני הצדדים, תראו לעצמכם על האותיות מם סופית וסמך, היו עומדות בנס. כי הסמך, בגלל שהוא עגול, מה עם האמצע? החתיכה שבאמצע לא נפלה, נשארה בפנים. אז הוא יורד עם שני לוחות הברית בידיים, הוא מגיע לחצי ההר, הוא פוגש את יהושע. ואז הוא אומר ליהושע, כל ענות במחנה, יש איזה קול מוזר מהמחנה. אז הוא אומר, כל ענות אני שומע, לא כל ענות גבורה ולא כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. מה אומרים החכמים? אומרים, לא כל ענות גבורה, לא כל של מלחמה וניצחון, לא כל ענות חלושה, לא כל של אנשים שזועקים לעזרה, אז זה כנראה לא מלחמה, כל ענות אנוכי שומע. הוא שומע כל שמענה את הנפש, ככה מפרשים אומרים, ככה רש"י אומר, כן? ואז הוא ממשיך לרדת, וכשכתוב, וירא את העגל והמחולות, איך שהוא רואה את המעגל נכונות, הוא מפיל את הלוחות והוא שובר אותם. למה דווקא אז? מה קרה אז שגרם למשה לשבור את הלוחות? אז קודם כל הוא שמע צליל נורא מוזר. חז"ל אומרים שהיה שם שלושה דברים נוראים, היה שם גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. שלושתם היה, והיה הם כמצחק. הצחוק הזה, המצחק, זה לא צחוק של שמחה. זה לא קול ענות גבורה ולא קול ענות חולשה, זה קול שמנענה את הנפש. זה היה המוזיקה הכי רעה שיכולה להיות. זה היה ההפך של המוזיקה של קדושה.
כתוב, וירא את העגל והמחולות. הוא לא מספיק שראה את העגל. זה היה עבודה זרה, זה היה ברור. אבל מה זה המחולות? ואז חרה פה והוא השליך את הלוחות. אומרים גם שהרוחניות יצאה מהם, אז הם היו כבדים מדי, הוא לא יכול להחזיק. אבל אם לא היה קורה ככה, הוא היה מחזיק. אז המחולות יותר גרוע מאשר העגל. כן? כל ענות אנוכי שומע זה קול שמענה את הנפש. אז מה הקשר בין העגל והמחולות? אז אם אומרים שהמחול זה מלשון לרקוד, אז ברור, הם רקדו מסביב לעגל. כן? שמו את העגל באמצע ורקדו מסביב. אבל יש עוד פירושים למילה מחול. למשל, בפרק האחרון של התהילים, הללו בטוף ומחול, אז יש אומרים שהמחול זה כלי חלול, זה כלי נגינה שהוא חלול, אולי זה החליל, כי בפרק קופנון לא מזכירים חליל, אבל כן מזכירים את המחול, אז יכול שזה החליל. הכלי שהיה מאוד אהבו במקדש, שהשתמשו בו הרבה, זה היה חליל. גם שמחה בית השואבה כתוב, והחליל מכה לפניהם. ברגע שאומרים מכה לפניהם, השאלה אם זה היה באמת חליל או שזה היה טוף. שהיה חלול, כי בבית המקדש בעצם לא היה טוף. אחד הכלים שלא היה שם, לא היה טוף. כתוב, החליל מכה לפניהם. העגל זה מלשון עיגול, זה מעגל. אז יש קשר בין העגל והמחולות. גם החול זה לחולל, זה להסתובב, וגם העגל זה עגול. כן? עכשיו, אז כנראה המפרשים אומרים שהיה שם גם ריקוד עם מוזיקה. כן? עכשיו, מי שריקד שם בין כולם זה היה יצר הרע. כי היה שם עבודה זרה, גילוי הלרות של שכיחות דמים, אז זה היה כל הכוחות של הרע, של ההפך, רקדו שם. והמוזיקה הכי גרועה שיכולה להיות זה ההפך מהמוזיקה שהייתה בבית המקדש. התיקון היה אחר כך בבית המקדש. רבינו בחיי אומר שכל אחד מהכלים הוא כנגד אחד הכוכבים. אבל רגע, דיברנו יותר מדי. אני לא נגן לכם מוזיקה רעה. מה אפשר לנגן פה שלא יהיה רק דיבורים? הללו. הללו, הללו, בצלצל שמה. הללו, הללו, בצלצל תרועה. כל הנשמה תהלל כה. הללו, הללו, כה. כל הנשמה תהלל כה. הללו, הללו. מכירות? הללו, הללו, בצלצל שמה. הללו, הללו, בצלצל תרועה. כל הנשמה תהלל כה. הללו, הללו, כה. כל הנשמה תהלל כה. הללו, הללו, כה. פרק קופנון בתהילים. יש שם 10 כלים שונים. הכי גבוה זה השופר. הכי נמוך זה כל הנשמה. שזה בעצם לא כל כך נמוך, כי זה כנגד מלכות, זה הכל הבן אדם. אבל יש שם כמה כלים. עכשיו, רבינו בחיי מקביל כל אחד מהכלים לאחד הכוכבים. ואז הוא רוצה להביא אותנו להבין שהמחול הוא כנגד כוכב מאדים. כן? מה שתפס את העין של משה זה המחול הזה, כן? שזה הסימן רע לישראל. כשהם רצו לצאת ממצרים, ביקשו מפרעה רשות לצאת, אז הוא אמר לו, לא, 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 לא כדאי, ראו כי רעה נגד פניכם. רעה, אני רואה כוכב כזה אחד רע, כוכב אדום של שפיכות דמים, לא כדאי לכם, אל תצאו. הכלים הם קשורים ככה. יש כמה, לפי רבינו בחיי, יש את המעגלים של הכוכבים. אתם יודעים, הזכרנו את זה כמה פעמים, שהיוונים חיפשו את המוזיקה של גורמי השמיים. הם טענו שלכוכבים יש ניגון, והם חיפשו את זה. הם אמרו שכל דבר שזז צריך להשמיע צליל, ואם הכוכבים בשמיים עושים תנועה, יש להם צליל, הם לא ידעו מה הם, חז"ל כן ידעו. אז אומרים שהשופר, תקע שופר, הוא עובד לבד, זה כנגד הגלגל היומי, זה כנגד אמונה, שורש של התענוג. נבל וכינור, זה גלגל המזלות. הנבל זה תענוג, זה גלגל המזלות. הכינור הוא כנגד שבת, שבתאי. ים כינרת, יש כל מיני דברים שקשורים שם עם שבת. סאטון באנגלית זה השבת. הטוף והמחול, הטוף זה צדק, כנגד חוכמה, ומחול, החליל, זה כנגד בינה. בינה, מינה דינים מתארים, העניין של כל
לעורר את הנינים, זה מחול וזה לק נגד כוכב מאדים. מינים ועוגב, מינים זה פסנתר או איזשהו כלי של הרבה צלילים, וזה כנגד כוכב חמה, השמש, ונוגה, עוגב, וינוס באנגלית, הנוגה, עוגב, גם כן קשורים אגבים. צלצלי שמה וצלצלי תרועה, צלצלי שמה זה כוכב, מה שנקרא, וצלצלי תרועה זה הלבנה. וכל הנשמה זה נפש האדם, זה כבר העולם שלנו. עכשיו, ההוללות הזאת שהייתה שם, התזמורת שלה לעומת זה, כללה את כל הכלים הכי משוכללים, והכל היה מאוד יפה, אולי, אבל התוכן היה רקוב. אבל בואו נעשה עוד ניגון קודם כל, כי אנחנו לא רוצים ליפול רק לזה. בואו נעשה רומה פומה, שזה רק לרענן קצת. שלא יהיה יותר מדי דיבורים. קצב זה דבר נחמד, תלוי איך. אחת הבעיות עם התזמורת שהייתה שם, שזה בעיה של הרבה מהמוזיקה שהולכת היום ברחוב, זה המקצבים הפראיים. הסגנונות של המוזיקה שהגיעו בעיקר מאפריקה ודרך הקושים, דרך ארצות הברית ועוד כל מיני מקומות, הרוק והבלוז והג'אז וכל מיני מושגים כאלה של מוזיקה מאוד פראית, ההתחלה שהמקור שלהם היה מתוך רצון להתמרד. זה היה מתוך מרד. למרוד בהורים, למרוד בסמכויות, למרוד בממשטר, למרוד בכל מה שאפשר, במוסכמות, למרוד בחוקי הצניעות, למרוד בחוקים של האומנות. כל האומנות של המודרנית נהפכה לאומנות הכיעור. כן? לא, במקום להביע דברים נעניים ונעלים, כמו ענים זמירות והעניין של הקטורת, העניין של הנאה רוחנית צרופה, העניין של של האמונה, תענוג ורצון בכתר, הם מביאים דברים מאוד מאוד מגושמים. אתם יכולות לבדוק בסוגים של מוזיקה שונים, לראות איך רוקדים את זה. אם רוקדים את זה מהמותניים ומטה, אם זזים בכבדות, מזזים את החלק הכי נמוך של הבן אדם, או רוקדים עם איזה רצון להתעלות. אני מצטטת הרבה פעמים את עמרם מויאל, שנותן הרצאות על שמחה ועל ריקוד, כי הוא היה פעם רקדן. אז הוא אומר שהוא פגש פעם איזה תימניה זקנה, והוא שאל אותה, למה תימנים רוקדים ככה? אז היא לא כל כך ידעה עברית, אמרה להם, פה פן הלאה, ופה. אלא, זאת אומרת, מהלב המעלה אל הקדוש ברוך הוא, כל הערגה הזאת, כל הכיסופים, זה ריקוד אחר. כשריקוד של להזין את החלקים הנמוכים של בן אדם, מאיפה זה מגיע? אז המקצבים הפראיים, תשימו לב לטרנס, בכלל, הטרנס, עם מי שעמדה פעם ליד רמקול באיזה שמחה, עם מוזיקה פראית, סוערת, רועשת, במהירות עצומה, בום, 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 אתם מרגישים את הבום הזה, מכה בכם ממש הגוף מגיב לזה, זה כואב, זה נותן לך בוקסים כל הזמן, ונכניס את הבן אדם לאיזה טרנס, לאיזה קצב שמי שמנגן בחר, לא אתה. הרי הלב של הבן אדם דופק בקצב של הניגון והריקוד, הוא מתאים את עצמו גם כן. אז אם המוזיקה נורא מהירה, נורא פראית, אז הלב מתחיל לנפוק, נכנסים לאקסטאזה, נכון, אבל לאיזה מטרה, לאיזה תוכן. אז אם יש קצב שהוא מוביל אותך להרגל לקדושה, יכול להיות מהיר ויכול להיות טופים כמו טוף מרים, זה טוף של קדושה, אבל יש טופים פסולים שהם מורידים אותך, הם נמוכים, הם מביאים משהו שהוא מאוד מאוד פרימיטיבי, מביאים את כל התאוות, הם מוצאים את התאוות לפועל. אז גם תלוי איזה ניגון וגם תלוי מי מנגן. כי אם לניגון יש לו מנגינה שהיא לא בסדר, מי שכתב אותה הוא לא בן אדם טוב, הוא עושה בפנים את התוכן שלו, את האני מאמין שלו, ועוד את התופים האלה שמוסיפים לו את הבהמיות הזאת, אז מוריד אותך, מפיל אותך.
ניגון שהוא כן טוב, אפשר גם לקחת ניגונים טובים, לעשות להם עיבוד מאוד פראי, עם המון טרנס והמון דברים, וזה כבר לא הניגון. אז מי שמנגן את הניגון גם כן משנה. זה גם כן מאוד חשוב. אז נגענו בניגונים של ההפך, של הצד השני, שהיה בחטא העגל. התיקון של זה, בניגון של קדושה, זה בבית המקדש. יבנה המקדש, עיר ציון תמלא. יבנה המקדש, עיר ציון תמלא. קצב, אפשר שיהיה מהיר, אפשר שיהיה שמח. לא צריך להיות פראי ולא צריך להיות ירוד מבחינת תוכן. בכלל, ניגון שמח לא חייב להיות מהיר. אפשר לקחת ניגון שהוא מאוד שמח, והוא מביא משהו פנימי. למשל, עשינו אשרינו אחד מהיר, בוא נעשה אשרינו יותר איתי. אשרינו, בטוב חלקנו, רגע, אני אנסה לשתות משהו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. יד, יש לנו הגרון. אוקיי. אתם יודעים שבתניא של היום היה ניגון מאוד יפה. כלומר, התחבא בשבילי, התחבא ניגון שם. אחת האמרות בתניא היומי שלמדנו היום, היה שהיצר הרע מנסה לעבוד עלינו, ולשגע אותנו ולהסתיר מאיתנו עובדה פשוטה, שהקדוש ברוך הוא נכנסה בכל מקום, והכל זה רק הקדוש ברוך הוא. ואז אומר, אור אין סוף ברוך הוא, הממלא כל עולמין, היה הווה ויהיה בשווה. גם במקום זה שאני עליו. גם במקום זה שאני עליו, זאת אומרת, אפילו שאנחנו בעולם נמוך, הקדוש ברוך הוא מלא את כל העולמים.
אור אין סוף ברוך הוא, נמצא בעצם בכל מקום, היה הווה ויהיה בשווה, גם במקום זה שאני עליו, פה בעולם הגשמי. הזוג שמידה, שלמה ושולמית שמידה, הלבישו עליו, הלבישו את זה על המנגינה הריקות של שמחת תורה. בואו נעשה אותו. אור אין סוף ברוך הוא, הממה לכל עולמים, היה הווה ויהיה בשווה. אור אין סוף ברוך הוא, הממלא כל עולמים, היה הווה ויהיה בשווה. גם במקום הזה שאני עליו, גם במקום הזה שאני עליו, גם במקום הזה שאני עליו, גם במקום שאני עליו, גם במקום הזה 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 שאני עליו. אור אין סוף ברוך הוא, הממלא כל עולמים, היה הווה ויהיה בשווה. אור אין סוף ברוך הוא, הממלא כל עולמים, היה הווה ויהיה בשווה. גם במקום הזה שאני עליו, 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 במקום הזה שאני עליו. ונהפוך הוא, בוא נעשה עוד דברים שקשורים להפוך. אני רק לא כתבתי איפה הם נמצאים, יש ניגון התהפכה, או הנה, כתבתי כמה לפעמים. יש ניגון של הרב גינזבורג שנקרא התהפכה, בוא נבדוק אותו, 133, אני אזכר איזה הוא. 133. אוקיי. נשאיר אותך פה לאחר כך. בוא נעשה עוד כמה עליזים נחמדים. יש גם, ליהודים הייתה אורה, יש לנו כמה מנגינות של היהודים הייתה אורה. למדתי אתמול שאחד הניגונים הכי מפורסמים של היהודים הייתה אורה, הוא של סקולן, של חסידות סקולן. לא נעלת את הדלת, אני מקווה. גרשון? לא נעלת את הדלת, אני מקווה. כי אולי יגיעו נשים. אתם מכירות. ליהודים, ליהודים, הייתה אורה
ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. בטח מכירות, אבל אולי גם לכם יחידו שכתב את זה הנועם אליעזר, הרבי מסקולן כתב אותו. יש ליהודים, ליהודים, שגם כתב הרב גינסבורג, יש לו ניגון מאוד חבוד. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה. אורה ושמחה וששון ביקר. אורה ושמחה וששון ביקר. אורה ושמחה וששון ביקר. ליהודים התורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ביקר. אורה בשמחה עוד דוגמה, יש לנו ארור המן, עוד דברים מנוגדים, ארור המן וברוך מרדכי, ארורה זרש וברוכה אסתר. יש לרב גינסבורג גם כן שתי מנגינות של זה. אני לגבוה לשיר את זה. ארור המן אשר ביקש, אשר ביקש לאבדי, ברוך מרדכי. דרש אשת, אשת מפחידי, ברוך האסתר, בעדי. ארור עם כל הרשעים, ברוך עם כל הצדיקים, וגם וגם חרבונה זכור. אשר ביקש, אשר ביקש לילדי, ברוך מרדכי היהודי. ארור הזרש אשת, אשת מפחידי, ברוך האסתר. רשעים, ברוכים כל הצדיקים, וגם וגם חרבונה זכור לטוב. זה
ניגון אחד של הרב גינזבורג על ארור המן, יש לו עוד אחד. גם יגב. אולי גם. ארור המן אשר ביקש לאבדי, ברוך מרדכי היהודי. ארור המן אשר ביקש לאבדי, ברוך מרדכי היהודי. ארור הזרש אשת מפרידי, ברוך האסתר אסתר בעדי. ארור הזרש אשת מפרידי, ברוך האסתר אסתר בעדי. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. וגם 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 חרבון עזר חורתו, וגם חרבון עזר חורתו. וגם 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 חרבון עזר חורתו, וגם חרבון עזר חורתו. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. ארור המן אשר ביקש לאבדי, ברוך מרדכי היהודי. ארור המן אשר לאבדי, ברוך מרדכי היהודי. ארור הזרש אשת מפרידי, ברוך האסתר אסתר בעדי. ארור הזרש אשת מפרידי, ברוך האסתר אסתר בעדי. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. וגם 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 חרבון עזר חורתו, וגם חרבון עזר חורתו. וגם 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 חרבון עזר חורתו, וגם חרבון עזר חורתו. עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. ארור עם ארור עם כל הרשעים, ברוך עם ברוך עם כל הצדיקים. וואו, הזמן טס. אולי ניקח ניגון שהתהפך, ניגון שהיה שייך לאומות העולם, ואימצו אותו, העולם החסידי אימץ אותו, במקרה זה כנראה הרבי מצאנז. זה היה ניגון של צוענים, רומנים והונגרים. אני זוכרת אימי, עליה שלום, שרה את זה בהונגרית. מטסולקה דיאש בובון. לא, לא מטסולקה, משהו דבר. אבל הוא נהיה ניגון יהודי. אני בעצם רציתי להקדיש את השיעור, ושכחתי להזכיר את זה, בוא נקדיש אותו עכשיו, לרפואה שלמה לדניאל בן מזל. מאושפז בטיפול נמרץ עם קורונה, וצריך להתפלל שיצא מזה בקלות ומהר. בעל של חברה שלי, דניאל בן מזל. אז אנחנו רוצים לעשות את... איך המילים שלו כדי שנזכר בו? אוקיי. מטסול קדיאש בו, משהו כזה. לא, פורינמו. שיר של שיכורים או של צוענים. תנדינש לי בסומה, לי בסומה, לי בסומה, לי בסומה, לי בסומה, לי בסומה. אני לא ידע, אני לא ידע, אני לא ידע. אני לא ידע, אני לא ידע, אני לא ידע. אני לא ידע, אני לא ידע. עדה לא ידע, עדה לא ידע. חייב איניש לי בסומת, פורינמו, נלולן. ינפה סולקה, פורינמו, פורינמו, נלולן. עדה לא ידע, עדה לא ידע.
השיר שהיה של הגויים נהיה שלנו. יש עוד אחד דומה לו, יש עוד הרבה ניגונים כאלה שבעצם ימצאו אותם. חי השם וברוך צורי, ניגנתי לכם זה לא מזמן. היה ניגון של, של שיקורים בבית מרזח. הרבי מסיגט עבר ליד זהו באיזה שלב, הוא שמע את זה. אוקיי, למי? איתי בן אהובה, שנפצע קשה בחתונה. החתן איתי בן אהובה, גם לא רפואה שלמה. בואו נתפלל גם עליו. הרבי מסיגט, זה האבא של הרבי מסאטמר, בעל היטב לב. או הקדושת יום טוב, קדושת יום טוב אני חושבת. אני מתבלבלת בין כל השמות של הצדיקים. הוא עבר ליד בית מרזח, הוא שמע את הניגון, אמר לא, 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 לא. זה לא שלהם, זה של הקדושה, זה שלנו. צריך להפוך אותו לקדושה, אז הוא לקח את הניגון, והפך אותו לקדושה. שמו עליו חי השם וברוך צורי. השם וברוך צורי בהשם תתהלל נפשי כי השם תאיר נרי בהל נרו על ראשי השם הוא ברוך צורי, וזמננו כמעט נגמר. אז או שתבקשו משהו מסוים, או שנחפש עוד כמה ניגונים שמחים, כבר לא נספיק לעשות את שושנת יעקב, יש לפחות שניים בחב"ד, שבוע הבא. כן, וגם סיפורים לא סיפרתי על הכוח של האישה, אבל בסדר. מה אתן בוחרות? איזה עוד ניגונים שמחים שקשורים עם פורים ועם עכשיו? אין בקשות מסוימות? קדימה, הזדמנות שלכם לבקש. מה שתחליטי, טוב לנו. בסדר. בוא נעשה את ויהי בימי אחשוורוש, לא עשינו עדיין. ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש, ויהי בימי אחשוורוש הוא ראש המלך מהד ומעט ראש המלך שבא בעשם עומד, מדינה שבא בעשם עומד אחשוורוש הוא אחשוורוש, ויהי בימי אחשוורוש הוא שבא בעשר ומא, מהם בני יחש
אחשוורוש הוא, אחשוורוש, ויהי מימי אחשוורוש הוא. המלך מהונדו ועד כוש, המלך מהונדו ועד כוש, מאה ועשרים ומאה המדינה שבה ועשרים ומאה. בוא נעשה רומה פו, לא רומה פו מה כבר עשינו, בוא נעשה אחד, איך דו, גם ניגון שמח, שהמילים שלו לא, לא כל כך עם... עם איזשהו רעיון, אבל הניגון עצמו מאוד מאוד שמח. היום במפגש לעברית, שבוע הבא נמשיך עם ניגונים של שמחה, מתקרבים לאדר ב', אז אומר בינתיים להתראות.